טוב, בואו נדבר רגע על חדר הכושר הכי חשוב שיש לנו. כן, כן, זה שנמצא ממש כאן, בין האוזניים. היום אנחנו הולכים לצלול לתוך גישה חדשה לגמרי, גישה מדעית, לשמירה על המוח שלנו חד, צעיר וערני. רגע, בואו נתחיל ממשהו שכולנו מכירים. התחושה הזאת שהמילה הנכונה פשוט שם, היא ממש על קצה הלשון, אבל היא פשוט לא יוצאת. או שפוגשים מישהו מוכר, והשם שלו נעלם. בדיוק ברגע הכי לא מתאים. מוכר, נכון? וזה לא רק זה, זה כל הדברים הקטנים האלה, אתם יודעים? איפה המפתחות, למה נכנסתי לחדר, או איך לעזאזל אני אמור לעקוב אחרי המתכון המסובך הזה. אז זהו, שכל הרגעים המתסכלים האלה הם לא סתם מעצבנים, הם בעצם איתותים קטנים מהמוח, שאומר לנו, היי, גם אני צריך קצת תשומת לב, קצת אימום. וזה בדיוק מה שמוביל אותנו לעיקרון הזה, שהוא כל כך פשוט אבל כל כך חזק. השתמשו בו או תאבדו אותו. זה נכון לגבי שרירים, וזה נכון פי כמה וכמה לגבי המוח. תראו, הרעיון הזה של חדר כושר למוח הוא לא סתם זו המטאפורה חמודה, ממש לא. זה מבוסס על מדע אמיתי. המוח שלנו הוא איבר מדהים, הוא גמיש, הוא מסוגל לבנות קשרים חדשים ולהתחזק כל הזמן. כל עוד אנחנו נותנים לו את האתגרים הנכונים. ולמה זה כל כך קריטי? כי כושר קוגניטיבי זה לא משהו מופשט, זה הדבר הכי מוחשי שיש. זו היכולת שלנו לנהוג בביטחון, לנהל שיחה קולחת, לזכור את יום ההולדת של הנכדה. בסופו של דבר, לאמן את המוח, זה לאמן את היכולת שלנו לחיות חיים מלאים, עצמאיים ומספקים. אוקיי, אז איך אימון מוחי יעיל באמת עובד? מה הסוד? ובכן, הכל נשען על 3 עקרונות מדעיים מרכזיים. בואו נפרק אותם אחד-אחד. הראשון, והוא אולי המדהים מכולם, נקרא נוירופלסטיות. זו בעצם היכולת הפנומנלית של המוח שלנו להתגמש, להשתנות, לבנות את עצמו מחדש. תחשבו על זה כמו לסלול כבישים חדשים בתוך המוח. ככל שהאתגר ממוקד יותר, כך הכבישים האלה הופכים לאוטוסטרדות מהירות ויעילות. העיקרון השני הוא שהאימון חייב להיות אדפטיבי, כלומר מותאם אישית. מה זה אומר? תחשבו על מאמן כושר אישי, אבל המוח. המערכת כל הזמן לומדת את הביצועים, ובכל רגע נתון מתאימה את רמת הקושי. המטרה היא תמיד להיות בנקודה המתוקה הזאת. מאתגר מספיק כדי להתקדם, אבל לא כל כך קשה שזה נהיה מתסכל. והעיקרון השלישי, שהוא למעשה כל המטרה, כל הפואנטה, נקרא העברה רחוקה. כי מה שווה להיות אלוף במשחק מחשב אם זה לא עוזר לנו בחיים האמיתיים, נכון? הרעיון הוא שהשיפור שאנחנו משיגים באימון זולג החוצה מהמסך ומשפיע באופן ישיר על היכולות שלנו ביום-יום. בנהיגה, בשיחה עם חברים, בניהול הכספים, זה היעד הסופי. יפה. אז אחרי שהבנו את המדע שמאחורי הקלעים, בואו ניכנס לחדר הכושר עצמו. בואו נראה איך האימונים האלה נראים ומרגישים בפועל. נתחיל מיכולת סופר חשובה שנקראת שליטה איניביטורית. במילים פשוטות, זו היכולת שלנו לעצור את הדחף האוטומטי, לחשוב לפני שמגיבים, להתנגד לפיתוי, להגיד משהו לא במקום, או לאכול עוד חתיכת עוגה. ומשחק צבעים הוא אימון מושלם לזה. מה שקורה זה שהמערכת יוצרת בכוונה קונפליקט במוח. מופיעה המילה כחול, אבל היא כתובה בצבע אדום. המוח שלנו באופן אוטומטי רוצה לקרוא את המילה, אבל המשימה מכריחה אותנו לעצור את האוטומט, להתעלם מהמילה ולהתמקד רק בצבע. זה ממש כמו להרים משקולות, אבל לשריר של האיפוק. רוצים טיפ קטן למתקדמים? במקום לנסות להילחם במילה, נסו פשוט למקד את המבט על צבע הדיו, כמעט כאילו המילה קצת מטושטשת. זה עוזר למוח לעקוף את המלל המבלבל ולהתמקד במשימה. טוב, נעבור לאתגר הבא, והוא סיפור החיים של כולנו בעולם המודרני. קשב מפוצל, או כמו שאנחנו אוהבים לקרוא לזה, מולטיטאסקינג. אז במשחק מכוניות, המוח בעצם מתאמן על היכולת הזאת. צריך לעקוב אחרי כמה נתיבים במקביל, לזהות מכשול מתקרב ולהגיב בזמן. זה בדיוק מה שקורה כשאנחנו מבשלים ארוחת ערב, ועונים לטלפון והנכדים מתרוצצים מסביב. זה אימון לחיים האמיתיים. ויש פה אסטרטגיה ממש מעניינת שהיא נכונה גם למשחק וגם לחיים. במקום לקפוץ עם העיניים מנתיב לנתיב, נסו להשתמש במבט רחב. להסתכל על מרכז המסך ולקלוט את כל התמונה בבת אחת. זה מאמן את המוח לקלוט יותר מידע בפחות מאמץ. אוקיי, אז מתאמנים, וזה נהדר. אבל איך יודעים שזה עובד? איפה רואים את התוצאות? וכאן זה נהיה מרתק באמת. כי המערכת הזאת היא הרבה יותר מאוסף של משחקים. היא בעצם הופכת למעין מראה של המוח שלנו. היא לא רק מאמנת, היא גם מודדת ומנתחת את ההתקדמות, ומראה לנו תמונה מלאה של איפה אנחנו עומדים. מה שאנחנו מקבלים זה פרופיל קוגניטיבי. זו מין מפה אישית שמראה לנו בדיוק את נקודות החוזק שלנו, למשל זיכרון פנטסטי, וגם את התחומים שכדאי אולי לשים עליהם יותר דגש, כמו מהירות עיבוד, והכל כמובן בהשוואה לממוצע.
זה כלי אדיר שמאפשר לנו למקד את האימון בדיוק איפה שצריך. אז מה השורה התחתונה של כל זה? לאן כל האימון הזה מוביל? לתועלות אמיתיות, מוחשיות, בחיים עצמם. זה אומר להרגיש יותר חדים, יותר גמישים מחשבתית, להבין טוב יותר את עצמנו, והכי חשוב, זה נותן תחושה של שליטה, של העצמה, הידיעה שאנחנו יכולים באופן פעיל לשמור על בריאות המוח שלנו. וכל זה בעצם מביא אותנו למסקנה אחת מאוד פשוטה, אבל גם די מהפכנית. תחשבו על זה. אנחנו הולכים לחדר כושר, אוכלים בריא, דואגים לגוף. היום אנחנו מבינים שההשקעה בכושר הקוגניטיבי היא בדיוק אותו הדבר. היא חשובה באותה מידה. השאלה היא כבר לא האם לאמן את המוח, אלא פשוט איך ומתי מתחילים. וזה משאיר אותנו עם מחשבה אחרונה, שאלה שכדאי שכל אחד ישאל את עצמו. איזה מוח אנחנו רוצים שיהיה לנו בעוד 10 שנים? כי הבחירות שאנחנו עושים היום, האימונים הקטנים האלה, הם אלו שמעצבים את המוח של המחר. העתיד הקוגניטיבי שלנו באמת נמצא בידיים שלנו.